ויעפילו לעלות ההרה. איזה רמות של בני אדם, אם אפשר לכנות אותם כך בכלל, בני אדם, בני אלוקים, יותר ממלאכים, הרבה מאוד. וכשאנחנו מדברים על חיי שרה, לא מדברים על מיטת שרה, שימו לב. והיו חיי שרה, לא מדבר על מיטת שרה. צדיקים בחייהם, במיטתם, כרואים חיים. צדיק לא מת. הרשע אפילו שחי, נקרא מת. רשעים בחייהם כרואים מתים. האבות הקדושים והאימהות הקדושות עבדו את הקדוש ברוך הוא כל רגע נתון בחיים שלהם. הם לא ויתרו לעצמם אפילו פיפס. הם היו תובעניים כלפי עצמם ולא ריחמו על עצמם ולא ויתרו על כלום. הגמרא אומרת שאברהם אבינו קיים את כל התורה כולה. כל התורה. אומרת הגמרא, קיים אברהם אבינו אפילו מצוות דרבנן. תורה עוד לא ניתנה. ואברהם קיים את כל התורה כולה. שנאמר, אמר לו בעצם פסוק, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. אומרת הגמרא, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותיי, חוקותיי ותורותיי, שני תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. משמרתי זה מצוות דרבנן, משמרת למשמרתי. אומרת הגמרא, קיים אברהם אבינו עירוב תבשילים, עירובי חצרות ונתינת ידיים. בוא'נה, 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 כבוד הרב, תשמע, שיעור יפה, הדברים יפה, בוא'נה, איפה הבאת את זה עכשיו? ואללה, לא ניתנה תורה, מאיפה הוא יודע? עוד לא תקנו את זה, חכמים, נטילת ידיים, מי תיקן? מי תיקן נטילת ידיים? מי תיקן עירובין? שלמה המלך. הגמרא אומרת, מסכת עירובין, בשעה שתיקן שלמה המלך נטילת ידיים ועירובין, יצתה בת קול ואמרה, אם חכם ליבך בני, שמח ליבי גם אני. איפה שלמה המלך, איפה אברהם אבינו, איפה? איפה אתה יודע? פעם ראיתי פירוש נפלא, ותראו מה זה עוצמות. כתוב שהקדוש ברוך הוא, המפה שלו לברוא את העולם זו הייתה התורה. הסתכל, אומר הזוהר הקדוש, קודש הבריך הוא באורייתא, הוא ברא עלמא. השם מסתכל על התורה ולפי התורה הוא ברא את העולם. זה ספר תולדות אדם. התורה היא המפה של העולם, היא התוכניות של המהנדס. יופי. ממנה, אברהם אבינו איך ראה את התורה, הסתכל אברהם בעולם וראה את התורה. הבנתם מה שאני אמרתי? אני אשאל אתכם שאלה. אני לא מהנדס. אם מישהו יביא לי עכשיו תוכניות של בניין, אתם יודעים איך להסתכל על זה? כמו קשקוש. מה זה? מי קשקש את השטויות האלה? הלו, זה בניין. פה יש את היסודות, פה יש את העמודים, פה יש את הבניין עצמו, את החדרים ואת המדרגות. ואיפה יהיה סלון, ואיפה יהיה אפילו דודי השמש גם מצוין פה. תגיד, אתה נורמלי? לא רואה פה כלום. אתה לא יודע לקרוא מפה. תביא לי מפה של ארץ ישראל. מי שלא יודע לקרוא מפה, מה זה כל הפסים האלה? תגיד לי, מי זה עשה את זה? אתה לא יודע לקרוא מפה. אני אתן למישהו עכשיו שלא מבין לקרוא צילום רנטגן. מישהו בר מינן נפל ורוצים לבדוק אם יש לו נקע או יש לו שבר. כך, תסתכל. מה זה? אתה יודע להבין? אתה לא יודע. צריך להיות רופא בשביל זה. רופא משנייה מסתכל, הוא קלט. טק, הנה פה, זה. אתה לא מבין בזה. אתה לא יודע כלום. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה אחרת. מהנדס, בכיר, שעובד שאני מהנדס, עולה לבניין, כשהוא מסתכל על הבניין, הוא יכול לראות את הבניין עכשיו בתור תוכנית? בשנייה. ישר כשהוא רואה את הבניין, עומדת לו התוכנית מול העיניים, איך התוכנית הייתה נראית בבניין הזה, נכון? כי הוא עוסק בזה. כי זה העסק שלו. העסק של אברהם אבינו היה לעבוד את השם דרך כל פרט מפרטי הבריאה. אברהם אבינו הגיע לקדוש ברוך הוא דרך עשב ועץ, תולעת ונמלה, אריה, פיל וגמל. כל מה שהוא ראה, הוא ראה בריאה, הוא ראה בורא. הוא התחבר לאלוקות שבדבר. אברהם אבינו התחבר דרך השורשים הרוחניים של כל דבר עד לבורא יתברך.
אז הוא ראה דרך הבריאה את התורה, את התוכנית. וממילא הוא ידע את כל התורה כולה. שורשים רוחניים לכל מצווה. דעו לכם, מצוות? וואו. אם אדם היה מבין בשכל שלו מה נעשה בעולמות העליונים, בכל מצווה שהוא עושה, הוא היה מתעלף. יש גמרא במסכת סוכה. הגמרא אומרת, בן אדם שעכשיו בחג סוכות, היינו בסוכות עכשיו, זה, רק זה עתה יצאנו מסוכות, נכון? מה עשינו בסוכות? חוץ מצוות סוכה, יש לנו מצווה של רבעת המינים. ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים וענף עץ אבות וער ונחל, ושמחתם לפני עד אולי אליכם שבעת ימים. יופי. מה צריך לקחת? פרי עץ הדר. מה זה? טוב. כפות תמרים, זהו הלולב. ענף עץ אבות, זה הדס, וער ונחל זה ערבה. חזק וברוך, יפה מאוד. מה עושים איתם? עוקדים את השלושה ביחד, והאתרוג לפני עצמו. איך יוצאים ידי חובת המצווה? מה עושים? אתם יודעים מה התשובה? אומרת הגמרא, ארבע מינים, לולב, בדאג בה, נפק בה. הלולב היה על השולחן, הרמת אותו, עשית ככה, בירכת, הרמת, תוריד. קצת הייתי חובה. זהו. שואלת הגמרא, רגע, זה כל המצווה, לעשות ככה? להרים, להוריד? כן. שואלת הגמרא, איזים ככה, מפני מה אנחנו עושים נענועים בלולב, או שענות. אתם מנים אומרים לשענן. עושה או שענות, מה עושה? מוליך ומביא. מעלה ומוריד. שאתה אומר משמע זה. אומרת הגמרא, הללו שירי מצווה ננהו. זה שירי מצווה. זה שיריים של המצווה, זה לא עיקר המצווה. אומרת הגמרא, למה נקראים שירי מצווה? שאם לא נענה, כן? יצא. זאת אומרת, אדם שלא נענה על עולם, לא עשה ככה וככה, ארבע רוחות, לא עשה. יצא. רק הרים, יצא ידי חובה. אומרת הגמרא, אז אם ככה למה מנענעים? בשביל מה זה? אם אפשר לצאת בלי זה, אז מה עושים מזה? אומרת הגמרא, מוליך הוא מביא לעצור תללים רעים. ולעצות רוחות רעות. מעלה ומוריד, לעצור תללים רעים. רבותיי, אתם הבנתם? כשאני עושה ככה, כשאתה עושה ככה, כשאנחנו עושים ככה, אחד, שניים, עצרת רוחות רעות, סופות הוריקן וטייפון, ואני לא יודע מה, זה עצר. איך, מה, אתה רציני ככה? כן. מעלה ומוריד, עוצר תללים רעים, עוצר גשמי זעף, שיטפונות. מעלה, מוריד. תגיד, אתה רציני, זה נראה לך? אתה עושה ככה, אתה עוצר לי. אתה רציני, זה יכול להיות? כן. שירי מצווה מעכבין את הפורענות. מי שלא מבין איך זה עובד, אז ודאי, איך זה יכול להיות? אני אשאל אתכם שאלה. אני אקח עכשיו אדם כפרי, אנלפבית, שלא ראה את העיר מימיו. הוא היה בכפר, והוא חי בתקופת הצנע, ובתקופות ישנות שהוא לא יודע לו מה זה רכבת, ולא מה זה בניין עם תאורה. חשמלית, הוא מכיר רק את הששיות ואת הנרות שמן, והוא לא יודע מה זה, אני יודע, מכונות כאלה ואחרות, ולא מכוניות, הוא לא יודע כלום, הוא רגיל לסוסים, עגלות, חמורים, כבשים, עיזים, זהו. ואני אשאל, אם הוא יבוא לעיר ואני אומר לו, יו, קודם כל הוא יתפעל, כי הוא רגיל לבתי קרקע, מקסימום שתי קומות, פתאום אני אומר לו, בניין גורד שחלקים של 100 קומות. אני אומר לו, תגיד, אתה רוצה לראות איך בשנייה אחת כל הבניין מואר? מה? איך? אתה פה? איך? מפה? מה, אתה עולה מדליק בכל קומה שמן? איזה שמן, ידע לא, מה לי? איזה שמן? אז מה? אומר לו, אתה רואה את הכפתור הזה? מתי מי שלא ראה בחיים שלו חשמל ולא מבין איך הוא עובד, הוא רואה את הכפתור, ואני אומר לו, תשמע, אני מרים את זה כל הבניין דולק. אז בוא שאתה מחשף, או שאתה מטורף, או שאתה עובד עליי. סתכל. כל הבניין דולק. יו! עזוב, זה לא אתה עשית. למה? אתה רוצה לראות איך אני מחבר? טק. ימלא! אתה רוצה לנסות? טק. הנה הדלקת. הנה... מה זה? כישוף? לא, לא, לא. מה זה איך כפתור פה? מדליק שם למעלה. מה טיפש? זה נראה לך כך? אז כפתור, בשביל שזה יהיה ויזואלית, בעין יפה, החוטים מוסתרים מתחת לקיר, עוברים פה חוטים ומגיעים למעלה, ויש להם
הזנה מהלוח חשמל, וזה עולה למעלה. הכל מדויק. רבותיי, אדם עושה פעולה כאן, נראה לו, הלו, יש לזה שורשים עליונים. יש למעלה שורשים עליונים שבכל תזוזה שלך, בכל הנחת תפילין, בכל התעטפות בציצית, בכל ברכה שאתה מברך, כל לימוד תורה שאתה מוציא מהפה, אתה לא מבין מה אתה עושה. אנשים חושבים, מה לא? זה עולמות שלמים נעים ונדים על ידך. בבא סאלי עליו השלום, היה בא פעם בספינה, והיה יושב לומד. מה הוא אצלו? באמצע מה נהיה? נהיה שערה בים, שערה בר מינן, כל הסירה עפה, כל האונייה זזה לכל הכיוונים, עוד שנייה הייתה נשברת, כולם פוחדים ורועדים. פתאום אומרים לרב החובל, מה אתה משוגע? אנחנו יש לנו פה צדיק כזה גדול בבא סאלי, שם יושב בחדר לומד, נקרא לו. הלכו קראו לו, הוא בכלל היה סוג בספר, הוא זז, עף עם הכיסא והוא לא מרגיש. אמרו לו הרב, מה קרה? יש שערה כזה. רגע, הכל בסדר. היה לו כוס יין של ההבדלה. יש ארבע, כוס טיפת יין מההבדלה. אמר לה, אבא סאלי, יהיה בסדר. עוד רגע, היה ינוח מזעפו. מה אתה עושה? מה, יש לך איזה שלט? כן, שלט רוחני. בא אבא סאלי עליו שלום, עלה לסיפון. עמד על הסיפון ולקח את היין. ואמר ריבונו של העולם, שירא מצווה, זה שיריים של מצווה, זה נשאר מהבדלה. מעקבין את הפורענות, שפך שלוש טיפות לים, פלטה. אמר לרב החובל, בבקשה, עכשיו לא להפריע, אני צריך ללמוד. שמעתם? שירא מצווה, מעקבין את הפורענות. כוח של מצווה, אין לתאר אותה. זה לא המצווה עצמה, זה רק השיריים של המצווה, שאם לא עשה, אם לא עשה את זה, יצא את החובה. אם ככה, מה המצווה עצמה עושה? מה אתה אומר? וואו, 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 וואו. מה הכוח של מצווה אחת? ולהבדיל, בר מינן, מה כוח חורבן של עבירה אחת? אנחנו לא משארים בדעתנו. למה? כי זה נסתר ונעלם מאלינו. אם זה היה גלוי, אף אחד לא היה חוטא, אז הייתה נגמרת הבחירה. בור העולם עשה את העולם, העולם אומר הרמהר"ל מפראג, מלשון העלם, הכל נעלם. לא רואים בורא. יש לך אנשים יכולים להכחיש את הבורא, להכחיש את מציאות התורה. עד כדי כך, השם נתן כוח בחירה באדם. כי הוא העלים את הכל. צריך אמונה. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. אברהם אבינו קיים את כל המצוות כולם. דרך מה? אמרנו דרך העולם, הוא ראה את העולם, אז הוא באמת הגיע לכל פרט ופרט מפרטי הבריאה. וואו, איזה יופי. התורה שלנו גדולה, רחבה מן ים, ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים. אין לה לא קצה, לא גבול ולא סוף. התורה שלנו, 70 פנים בתורה. יש כאלה חושבים רק 70 פנים, זהו, 70 זוויות להסביר כל דבר. לא! כל יהודי שנברא מבריאת העולם עד סופו, יש לכל אחד 70 פנים בתורה. אז כמה פנים יש לתורה? יכולים לספור? לא כדאי לנסות גם. כל יהודי שנברא מבריאת העולם עד סופו, כל אחד יש לו 70 פנים, ניתן לו. ותן חלקנו בתורתך, אתה אומר, חלק, לכל יהודי שאתה חלק שלו, שמה שהוא צריך לחדש בתורה. הרב חידה כותב, רבנו חיים יוסף דוד אזולאי, שהיה ענק שבענקים, שיהודי שעלה לו חידוש בתורה ולא כותב אותו, התאבע על זה בשמיים. למה איבדת את מה שקיבלת? תכתוב, עלה לך חידוש? אני מדבר על חידוש אמיתי, לא יש כאלה מבלבלים, אתה מוכר לך חידוש ואתה שומע, מדבר שטויות. זה לא חידוש, זה סתם שטויות. אחד, שחידוש לא אמיתי. עכשיו, רבותיי, זה גם לא נתפס, אה? מה? כן, בתורה יש כל כך, זה יכול להיות, נו, לכל יהודי 70 פנים. אני אתן לכם דוגמה לגמרא, מסכת מנחות, פרק הקומץ רבה. שם הגמרא אומרת ככה. כשעלה משה למרום, ראה את הקדוש ברוך הוא שהוא יושב וקושר כתרים לאותיות. מה זה? בספר התורה, מי ששם לב, יש לנו מה שנקרא תגים. אתם יודעים מה זה תגים? יש לנו מה שנקרא תגים, נקודות, טעמים ואותיות. זה נקרא טנטה. זה גם סדר העולמות שמפי הקבלה. טעמים, נקודות, תגים ואותיות. הטעמים הם העליונים מאוד. בשביל זה אסור לכתוב אותם בספר תורה. נקודות גם גבוהים מאוד. לא כותבים נקודות בספר תורה. מה שיש לנו בספר תורה זה רק תגים ואותיות. התג זה כתר, זה כמו
כתר, ראיתם? בספר תורה על האותיות שעטנז גץ, בדק חיה. שעטנז גץ, שין, עין, תד, נון, זין, שעטנז. גץ, ג' צדיק, כולל אותיות צריכים תג. וגם בדק חיה, בדק חיה, בית, דלת, קוף, חד, יוד, בה. אלה אותיות שצריכים תג. שואל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מללו למה לך? שמה אתה כותב את זה? שמה צריך את הכתרים האלה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אדם אחד יש בעולם שעתיד לעמוד, וכה עקיבא בן יוסף שמו, זה רבי עקיבא המוכר לנו, הענק שבענקים, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. רבותיי, הוא לא מדבר על האות, הוא כבר לא מדבר על המילה או על המשפט, הוא מדבר איתך רק על התגים, על הקוצים האלה, תילי תילים, זה אומר מיליוני הלכות. יבוא מישהו ואומר לי, כבוד הרב, חילה, יש גבול, איך אפשר לדרוש כל כך הרבה על תורה? מה יש שם כל כך הרבה? זה הגיוני? אני אענה לך. התורה היא מאמר פיו של הקדוש ברוך הוא. כל התורה היא מאמר פיו של הקדוש ברוך הוא. אני אשאל אותך שאלה. בכמה מאמרות נבראה כל הבריאה הזאת? בעשרה, כתוב בפרקי אבות, בעשרה מאמרות נברא העולם. כן? ויאמר אלוהים יהי אור, זה מאמר. יהי מאורות ברקיע השמיים, זה מאמר. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. שהשם אמר יהי מאורות ברקיע השמיים. מה נוצר? שמש, ירח וכוכבים. מה הגודל של הגלקסיות? מישהו יכול להגיד לי? מפה עד לשמש אנחנו רחוקים 150 מיליון קילומטר ואתה הולך להישרף. אתה אומר איזה חום. אתם יודעים איזה גודל של... והשמש בשמיים היא אחד מהקטנים. יש שם שמשות, יש כמה שמשות שיש כאלה שהגודל שלהם הם פי אלף מהשמש שאנחנו רואים בעין שלנו. אתם יודעים איזה גודל של הגלקסיות? מרחקים של מיליוני שנות אור. וכל זה יצא ממילה אחת של יהי מאורות. השם אמר ישרצו המים. כמה דגים יש בים? תספר לי עכשיו. כמה סוגים? שהשם אמר תוצא הארץ שרץ נפש חיה. כמה שרצים אתם יודעים שיש חיפושיות, נמלים, זה, כמה יש? זה במילה אחת. עכשיו תגיד לי אתה. זה רק 10 מאמרות. כל התורה כולה שהיא פיו, מאמר פיו של הבורא. כמה מסר יש בכל מילה, אני שואל. יש סוף או אין סוף? תשובה היא? אין סוף. מה אתה מתפלפל? הבעיה שלנו שאנחנו חושבים שספר תורה זה עוד חוכמה. לא! חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. רבותיי, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. כל חוכמות העולם, צוציקיות, גמדיות, קטנות ונעלמות, בפסוק אחד, באות אחת של ספר התורה, בתג אחד, כולם נמצאות בתוכה. כשאנחנו מדברים מאברהם אבינו, משרה אימנו, מהענקים האלה, מהאבות הקדושים, רבותיי, זה אנשים שכל חייהם היה תורה ויראת שמיים, צרופה, ביטול היש, אני לא קיים. יש בורא ויש תורה. אני, אנא עבדה דקודשא בריך. אני עבדו של השם. אני לא תופס מקום. אני לא רוצה כלום. אין לי שום רצון חוץ מרצונו של מי שאמר והיה עולם. זה אברהם אבינו, זו שרה. והיו חיי שרה 100 שנה, ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה, רש"י אומר, לא 100 שנה, 20 שנה, תגיד, 127. אומרים חז"ל, 100 שנה, ו-20 שנה ו-7 שנים, בת קוף כבת כף, לחטא, ובת כף כבת 7, ליופי. אומרים חז"ל, 100 שנה, 20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה, ללמדך שכולם שווים לטובה. בוא נעשה סדר בבלגן. כולם שווים לטובה? שרה אמנו עברה חיים טובים? חז"ל לימדו אותנו ששלושה אנשים בעולם נקראים מתים. מי הם השלושה שחשובים כמת? מצורע חשוב כמת. מצורע חשוב כמת. איך זה רואים את זה? אצל מרים. אנא תהי כמת אשר בצאתו מרחם אמו ויחל חצי בשרו. אין נרפה נלה. איפה ראינו שעני חשוב כמת? גם עני חשוב כמת. שם כתוב, יעקב זה מדרש
כתוצאה מזה. אבל איפה רואים שאני חשוב כמת? שם כתוב, שכחתי את הפסוק, איזה פסוק כתוב שם, לא זוכר. והדבר השלישי כתוב שגם כן מי שאין לו בנים חשוב כמת שנאמר, הבה לי בנים ואימה היא מתה אנוכי. ועיוור חשוב כמת שנאמר, כתוב הפסוק שם, איך כתוב שם, ברח לי הפסוקים, הושיבני במחשכים כמתי עולם. אוקיי, חושך זה מתי עולם, זה מוות. בסדר? רבותיי, מי שאין לו בנים חשוב כמת. שרה אימנו עד גיל 90 לא היה לילדים והייתה בוכה יום ולילה. נתנה את שפחתה לאברהם, את הגר, כדי שהיא תיבנה ממנה. ולא רק שהיא לא נבנתה, נולד איזה אחד שהשם יעזור לנו, עד היום אנחנו סובלים ממנו. ישמעאל. שי בריקת. נולד. נולד. זה איסור נולד בשבת זה. נולד. אבל תסתכלו מה שזה. ושרה אימנו, כשנתנה את שפחתה לאברהם, מה קרה שם? ותרא כי הרת ותקל שגבירתך בעיניה. החל הגר מותום לזלזל בשרה ולומר, זו, כך אומרים חזל, רשי, זו, אין מעשיה, אין תוכה כברה. כאילו, היא צבועה חס ושלום. היא נראית צדקת, אבל זה לא נכון. למה? תראה, היא חיה עם בעלה כבר קרוב ל-90 שנה בין הילדים. אני פעם ראשונה הייתי עם אברהם, נולד לי בן. מי הצדיקה? אני וזאת, השם ירחם. ותרא כי הרת ותקל גבירתה בעיניה. שרה סובלת. שרה עוברת איסורים. איך אתה יכול לבוא ולומר לי על אישה שעד 90 שנה לא היה לה ילדים? ואחרי שכבר נולד לבן אחרי 90 שנה, ושהוא היה בגיל 37 שנים, בדיוק פה, שרה בת 127, והיא ילדה את יצחק בגיל 90, מ-90 עד 127 כמה? 37 שנה, זה היה יצחק בשעת העקדה, יש תמונות, גובלנים, מראים לך איזה בן אדם מחזיק תינוק, בא לשחוט אותו ויש איזה מלאך עם כנפיים, הוא שאל, יצחק היה תינוק? יצחק היה איש, מ-37, אתה מה זה 37? זה איש! והוא נותן לאבא שלו לשחוט אותו. רבותיי, שרה מתה כשהיא שומעת שיצחק הלך לשחיטה. איך אתה יכול להגיד? תשמע, היה לה חיים טובים. תגיד, מה, אתה רציני? מה לך? אלא רבותיי, צריכים לדעת. הצדיקים שחיים באמונה, והם יודעים שכל מה שהשם עושה זה רק לטובה, גם כשהם נמצאים בתוך מצב שלך נראה שהם בצרה, הצרה הזאת לא מעבירה אותם על דעתם להגיע למצב שהם מאבדים את עצמם, שהם מאבדים את הזהות, שהם בדיכאון. אין דבר כזה. אבל שם טוב הקדוש כותב, יהודי שנמצא בעצבות, בעצב, בדכדוך, בצער, הרי היהודי הזה כחולק על הקדוש ברוך הוא. כאילו הוא אומר לו, אללה בחיית, ככה מנהלים עולה. מה אתה עושה? לא, אתה חוצפן. אין דבר כזה. אמונה. זאת אומרת שבתוך החושך, כי יושב בחושך השם אור לי. נכון שחיצונית זה חשיכה, הצדיק אף פעם לא בחושך, הוא תמיד באור. נכון שהוא חיכה 90 שנה, הוא מתפלל, הוא לא מכריח את הבורא, הוא מתפלל. שרה אימנו, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, הוא בא לבכות על שרה, הוא בא לספוד לה. כתוב בחז"ל, מה זה? ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, מה זה ויבוא? מהיכן בא? מאיפה הוא בא? מהר המוריה בא. מה זה, מה אכפת לי מאיפה הוא בא? מאיפה הוא בא? משוק בצלאל. מאיפה הוא בא? מאלנבי. מה זה משנה מאיפה הוא בא? בא מהר המוריה, איזה מין תשובה הזאת? מה זה מהיכן בא? מה השאלה בכלל? ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, מה זה מהיכן בא? הייתי פעם פירוש נפלא. ויבוא אברהם מהיכן בא? מאיפה הוא בא? כשהוא הספיד אותה, מאיזה נקודה הוא בא לדבר עליה? אתה יודע מאיפה הוא בא? מהר המוריה. הוא אמר להם, חברים, תקשיבו טוב. אתם יודעים מזה הייתה שרה. זו אימא שצריכה לחנך ילד, להגיע לרמה כזאת של מסירות נפש, שהוא הסכים לפתוח את הצוואר שלו עם תוח על גבי המזבח. הוא אמר, אבא, חדדה נאבי את מעשרי. קשור אותי חזק, אומר המדרש,
שאתה יודע, הנפש הזאת חצופה, שתראה את הסכין, אולי תקפוץ, וחס ושלום אני אצא פגום בשחיטה ואני אהיה עולה, חס ושלום פגומה, נוציא לו את עולה תמימה, קשור אותי חזק! מבין על הרעיון. כששרה ראתה שישמעאל משחק עם יצחק, אמרה לו, גרש את בן האמה הזאת, כאילו יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. היא שמרה עליו בקדושה וטהרה. היא שמרה עליו בתור ילד שכל כולו יהיה קודש לשם. משם בא אברהם אבינו. מהנקודה הזאת הוא דיבר על שרה. כל חייה היו שלמים. כל חייה היו שלווה של אמונה. הנכון אני מתפללת. אני צריכה לעשות את שלי. אני רוצה ילדים. אבל אני בד בבד עם זה מאמינה באמונה שלמה שמה שלא ניתן לי עד היום זה רק לטובתי. ועכשיו אני אשאל אתכם שאלה. תגידו לי, מה באמת התכלית בזה? למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לצדיקים ילדים ככה לחכות? אברהם בן 100 שנה, יצחרה בת 90, נולד להם בן אחד, ועוד בן אחד נולד לאברהם וחבל שנולד. תגידו לי אתם, אני לא מבין. ועשיו, תראו את ישמעאל. והיו בני ישמעאל, זה וזה ואיזה מיליונים. תראו עשיו, אלופי עשיו, אלוף עלווה, אלוף עלווה, אלוף שלווה, אלוף חלווה, אלוף במבה, אלוף עמבה. בוא נע, אלה יולדים בלי סוף, תראה את הצדיקים. אברהם היה עקר. שרה הייתה עקרה. אתם יודעים מה הגמרא אומרת במסכת ראש השנה? שרה הייתה כזאת עקרה, שהיא לא רק הייתה עקרה, אפילו בית, שם כתוב, מה זה בשרה, כתוב בפסוק, בשרה הייתה עקרה, אין לה ולד. אני אשאל לכם שאלה, אם היא עקרה, יש לה ולד או אין לה ולד? זה מה, הפסוק ממשיך, אין לה ולד, אומרת הגמרא מה זה אין לה ולד? אפילו בית רחם לא היה לשרה. אפשר ללד בלי רחם? מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך את הטבע, הוסיף לאות, לשרה אות ה, ולאברהם אות ה, אברהם, במקום אברהם, לקח את היוד, שם לה, שרה ולא שרי, בום, יש ילד, תודה רבה באמת, ילד אחד. יצחק, אשתו, מה כתוב שם? אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם בן יצחק, והיה יצחק בן 40 שנה, בקחתו את רבקה בת בתואל, הרם מפדן, הרם אחות לבן, הרם לא אישה. ויתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא. מה זה? כל הדתיים עקרים. מה הזריקו להם בקורונה? מה עשו שם? הלאה. יעקב אבינו, רחל עקרה, לאה עקרה. ככה כבר אומרת. ויפתח השם את רחמה בכלל שעקרה היא. מה קרה? מה הולך כאן? מה זה? רשעים מצליחים דרך רשעים צליחה והצדיקים אליהם ילדים. מה הולך כאן? רבותיי, כל מדויק ומדוקדק עד להפליא. אין פה שום שאלה. אתם יודעים שאם הצדיקים היו מצליחים מיד, קודם כל, אז כולם היו רוצים להיות צדיקים. לא? דווקא הקדוש ברוך הוא עושה עם דרך רשעים צליחה שזה ייראה. אופה, משהו פה לא מסתדר. אם אתה צדיק, אז למה הוא הצליח אותך ממך? אנשים שואלים שאלות, צדיק רע לו, עכשיו טוב לו, מה הוא נחקר? אז יש קודם כל ניסיון, ואחד, שניים, וזה החשוב לנו. רבותיי, תדעו לכם, שאם האבות שלנו היו מקבלים מיד את מה שהם רצו, וכמו שהם רוצים, אנחנו היינו היום אבודים. למה? הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. ברוך אתה השם, מגן אברהם. רבותיי, הברכה הראשונה בתפילת 18 נקראת אבות. מי שלא כיוון, דרך אגב, לידיעה כללית, לומדים, שיעור, בוא נלמד הלכה. מי שמתפלל תפילת 18, מה אני כותב שולחן ערוך, ולא כיוון באבות, בברכה הראשונה עד מגן אברהם, מתחילה ועד מגן אברהם, לא יצא ידי חובת תפילה. וחייב לחזור ולהתפלל עוד הפעם. הכתב הרמה שהיום, מאחר שאנשים לא מכוונים, ואם יגידו לחזור עוד פעם, גם הפעם השנייה לא יכוון, בשלישית לא יכוון, אומרים לו, שיהיה, שיהיה. עזוב, עזוב, הבנו אותך. שיהיה שם. אתה גיבור לעולם השם, מחיים איתי, מה אתה רב? אנחנו אומרים, סליחה, ברוך אתה השם אלוקנו ואלוקי אבותינו. אלוקי אברהם, לא יצחק, לא יעקב, אל הגדול, הגיבור והנורא, אל העליון. מה זה העליון? שכן, עליון, גבוה, למעלה. העליון. נעלה מבינתנו, אין לנו השגה. גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות. מה זה זוכר חסדי אבות?
הוא מביא גואל לפני בני ממד שמו באהבה. רבותיי, תדעו לכם, כל מה שאנחנו חיים היום וניצולים מצרות ואיסורים, ויש לנו הגנה בכל מיני עניינים, זה בזכות האבות. עכשיו, הרבה פעמים, גם לנו זה קורה, וזה לא טוב שזה קורה לנו, צריך לעבוד על זה. אנחנו, מה שנקרא, מתפללים על איזה דבר, ומתייאשים אחרי תפילה שניים. למה אתה לא מתפלל על זה? על אלטים. כמה? מלא. כמה מלא? פחות פעמיים. ומי שהתפלל 10 פעמים, זה אומר לך, זה, התפללתי בלי סוף. 10. כמה תפילות התפלל משה רבנו כדי להיכנס לארץ ישראל? 515 תפילות. וכתוב שאם השם לא היה עוצר אותו, השם אומר לו רב לך, עד היום היה ממשיך להתפלל. לא היה מפסיק. התפילה של משה רבנו, תמיד זה תפילה זה. אתם יודעים מה זה משה רבנו מתפלל? זה תפילה עם כל הכוונות, מה שרבנו הארי לא יודע. אף אחד לא יודע, זה תפילות, זה כוונות של משה רבנו, זה פלילי פלאות, אי אפשר להבין מי זה משה רבנו. משה רבנו מתפלל, הוא רואה את כל הרקיעים, הכל פתוח לפניו, זה משה רבנו. 515 תפילות. ואני עומד ושואל, השם עצר אותו, מה קורה עם כל אותם תפילות? שמו אותם בגניזה, זרקו אותם. אין תפילה הולכת רקע. האבות הקדושים, במשך ימי חייהם, עד שישראל הגיע לגיל 90 ואברהם הגיע לגיל 100, כמה התפללו על ילדים? אין סוף. כמה רבקה אימנו, ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו, כי הקרירה של חזל אומרים, מה זה לנוכח אשתו? לנוכח מולה, היא בזווית זו, והוא בזווית זו, ושתי מתפללים על ילדים. כי הקרירה היא. ויעתר יצחק לשם, לנוכח אשתו, כי הקרירה היא, ויעתר לו השם, ותה רבקה אשתו. מה כל התפילות האלה שמתפללו? מה איתם? מה עם כל התפילות של רחל אימנו, שבכתה, ולאה, מה איתם? מה עם התפילות הגדולות של לאה בכתה, שלא תיפול בחלקו של עשיו ונשרו ריסיה מרוב בכי? איפה כל אותם תפילות? היא קיבלה את מה שהיא רצה בסוף, היא לא התחתנה עם עשיו, כן? בסדר? אבל כל אותם תפילות, את כל זה היה צריך. הרי בשביל הקדוש ברוך הוא אומר, תרם יקראו, ואני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע. למה למתוח אותם? עוד תפילה ועוד... בסוף נותן לו. בשביל מה? אתם יודעים מה התשובה? הוא אשר אמר לו. הקדוש ברוך הוא לא נותן לצדיקים. רבי נחמן מברסלב עליו השלום כותב על הפסוק. דוד המלך אומר, שימה דמעתי בנודיך. אתם יודעים מה זה נוד? זה כמו חמת כזה ששמים אותו על החמור, שמים בפנים יין, לדרך מים. הדמעות שהאדם בוכה ומתפלל, השם סופר אותן. הלא בספרתך. מה אומרת? השם סופרת אותן דמעות. שאדם בוכה על אדם כשר שנפטר, השם סופר את אותם דמעות ומניח אותם בבית גנזן. צריכים לדעת שיש בשמיים בית גנזים. יש את החמת הזאת, שהשם לוקח את אותם תפילות ושם אותם שם. לפעמים אדם אומר, פללתי, לא, כלום. רבותיי, מי שאומר מילה כזאת, אמר מילה לא בסדר. אתה דיברת על לשון הרע לבורא. פנית אליו וכלום, אין דבר כזה. תקשיבו טוב, אין תפילה שבחיים שלך אמרת לקדוש ברוך הוא אפילו מילה אחת, תעזור לי. את המילה הזאת, תעזור לי, זה תפילה. כל פנייה למעלה זו תפילה. תפילה זה לא חייב להיות, ברוך אתה השם, לא כן, לא כן, לא כן. תפילה, כל דיבור שאתה מדבר עם הבורא זה תפילה. רבותיי, תחדירו למוח שלכם. אדם שעמד והתפלל, מה עושה הבורא? לוקח את התפילה ההיא, שם אותה מבית גנזון. עכשיו, מה עושים עם התפילה הזאת? והרב, השם שומר את התפילה הזאת, ומה קורה? אתה התפללת בכלל על בנים, אוקיי? אתה התפללת על דירה, אתה התפללת על פרנסה, אתה התפללת על רפואה. לא משנה על מה. הקדוש ברוך הוא לוקח את התפילה הזאת, שומר אותה. למתי? יום אחד אתה נמצא בצרה, חס ושלום, אותו אדם נמצא בצרה. ולפעמים, מרוב שהאדם בצרה, הוא מתחפר בבעיה שלו, אין לו אפילו כוח להוציא קול, להתפלל. לוקח הקדוש ברוך הוא את התפילה שהתפלל לפני 30 שנה, שהוא רוצה ילדים או פרנסה, ועכשיו הוא חולה ומשתמש עם אותה תפילה בשביל לרפא אותו. שמעת מה אמרתי? זה צ'קים דחויים, אבל הם חיים, הם נושמים והם עובדים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אם אני אתן מיד לאבות ולמשה רבינו להיכנס לארץ ישראל, מה יעשו הבנים? יש להם מלא בלגנים, הם צריכים תפילות. וזוכר חסדי אבות, הוא זוכר הקדוש ברוך הוא את אותם תפילות, את אותם חסדים שהתפללו,
הוא מביא גוי לבני בניהם למען שמו באהבה. אנחנו הבנים רבותיי אוכלים את אותם פירות של אותם תפילות של 90 שנה של שרה, של 100 שנים של אברהם, של רחל, של לאה, של יצחק ורבקה, של משה רבנו, של מרדכי היהודי, שעמד וצעק צעקה גדולה ומרה. אנחנו חיים בזכות זה. אז השם עושה טוב או לא טוב? יש למישהו איזה ספקות בהנהגת השם יתברך בעולם? יש מישהו שיכול לבוא להגיד, שמע, צריך לנהל את זה אחרת? יש חצוף כזה? תבח שמו ויתעלה לעד, עילת העילות וסיבת הסיבות שליט בכל העולמות כולם. כמה אדם צריך להיות חדור אמונה, ובד בבד עם זה חדור מוטיבציה, להגיע לחקר האמת, להגיע לשורשים האמיתיים שלך בן אדם, שלמענם נשלחת לזה העולם, המטרה שלך אח שלי. השליחות שלך. האבות הקדושים היו שליחים נאמנים של הבורא יתברך, והם נקראו מרכבה לשכינה. מי נמצא במרכבה? ארבע, אברהם, יצחק, יעקב ודוד. למה נקראו מרכבה? מה זה מרכבה? מרכבה, פירושו של דבר, שלמרכבה מחוברים סוסים. סוס שמחובר למרכבה, הולך לאן שהוא רוצה? פתאום. העגלון נושא לו ימינה, הוא הולך ימינה, שמאלה, שמאלה. ישר, ישר. אורה, אחורה, אחורה. לסוס אין רצונות. סוס מבוטל לבעל הבית שלו. האבות הקדושים כתוב עליהם שרצו לפני השם יתברך כמו סוס. כך כתוב שמשה רבנו מגדיר את עצמו. הוא אומר לבורא בפרשת בית חנן, רצתי לפניהם כסוס, ביטול. התבטלתי לעם ישראל. האבות התבטלו לבורא, הם לא רצו כלום. מה הם רצו? מה אתה רוצה זה מה אני עושה. זה אבות. לאלה אפשר לקרוא אבות. איזה עולם יפה, איזה התפתלות, איזה אהבת אדם, איזה אהבת חסד, איזה אהבת עולם, איזה תמימות, איזה ענווה, ואנוכי אפר ואפר, אברהם אבינו, איזה ענווה של משה רבנו שאומר ונחנו מה, איזה ענווה של דוד המלך שעומד ואומר ואנוכי תולעת ולא איש חרפת אדם ובזויעם, כל רואי ילעיגו לי יפטירו בשפה יניעו ראש, דוד המלך, תסתכלו על הרועים האמיתיים שלנו מנהיגים, בארצות הברית רבים מי יהיה הנשיא, טראמפ, ביידן, הביידן הזה זה זקן זה, אני שהייתי ילד היה ביידן. לפני 47 שנה הוא נכנס. ביידן, יש לו עוד תעוזה להתעסק, לך תנוח. הגאווה והיצר של השלטון זה משהו שלא נתפס. אברהם אבינו להבדיל, נשיא אלוהים אתה בתוכנו. זו הצידה, לא מעניין אותי התוארים האלה. לא מעניין אותי התוארים האלה. יוסף הצדיק מגיע למצרים, צף עינת פענח, שם רבית. זוז הציד, אל תשחליף לי שמות. יוסף נשאר אותו צדיק, אותו ירא שמיים, אותו אחד, כך כתוב בפרשת שמות, בתחילת שמות. מה כתוב שם? כתוב שם, ואלה שמות בני ישראל, אבי מצרים, הייתי יעקב, ישו בטובה, אורי ובן, שומן, שמעון לוי יהודה, שכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי גד ואשר, יוסף, ויוסף היה במצרים. שואל רש"י, מה בא להגיד לי הפסוק הזה? ויוסף היה במצרים, חזק וברוך. מה חשבתי שיוסף היה בראשון לציון? בטח שהיה במצרים. ורש"י, ויוסף היה במצרים להגיד לך, הוא יוסף הרועה צאן אביו, הוא יוסף המלך, נשאר בצדקותו, מתחילתו ועד סופו, שום שינוי. יש כאלה רק עולים לגדולה, אתה לא מכיר אותו, נהיה תרנגול הודו, נהיה טווס. מה קרה? קיבלת כיסא? קיבלת מעמד? שכחת מי אתה? מאין באת? לאן אתה הולך? תחזור למקום עם עפעפר, עם מוות עולם, מה אתה מתגאה? אברהם אבינו לא התגאה מעולם. משה ואהרון לא התגאו מעולם, יוסף לא התגאה. יוסף התבטל והיה מוכן למות למען האחים שלו שביזו אותו ומכרו אותו. אמר, אני מוכן למות בשבילה. זה אנשים שחיים על פי תורה. מצא את ההבדלים. להבדיל מיליוני הבדלות, תראו את כל הקומוניסטים. רצחו מיליונים של אנשים, אם זה בסין. זה המאו הזה, אני דרך קראו לו מיהו הזה, עם מה חייסמו, 160 מיליון בני אדם. אתם תופסים מספרים בראש? עם מה שמו ויאבד זכו הסטלין הזה. טרוצקי, אנשים מטורפים, שחטו בלא חמלו.
ועשו לעצמם שם בעולם, קומוניזם, גנומיזם, אני יודע מה הם עשו שם. ואנשים הכי מצחיק בעולם, שאנשים אחרו אחריהם כמו צנטון לטבח, כשהם מתו הם בחו. כל כך מאמינים בהם, סטלין, רוצח, מתועב, חרפה. אבל אין מה לעשות. הם גרמו לאנשים להיות תלותיים בהם ולהאמין בשטויות שלהם עד לאן. אבל אתה היום במעבר, במהלך ההיסטוריה, מגלה את הפשעים של האנשים שלהם, את העוול, את ה... את, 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 את הרוע, אתה משעומד עמום. וזה חוטף אותנו לכל דור ודור. אתם יודעים. מפחיד. שמעתם על, על שר ההגנה של ארצות הברית, קראו לו, איך ברך לי השם שלו? אייזנאואר. אייזנאואר הוא היה ממונה אחרי הכיבוש, שנגברה מלחמת העולם השנייה עם הנאצים, ללכת ולשחרר את אירופה שם. אז הוא פוגש את הרוסי. את הרוסי הוא פוגש, את השר, הצבא הרוסי, אז הוא שואל אותו, בוינה, איך התקדמתם עם הטנקים? ווואלה, עשיתם סדר, כיסחתם אותם, מה שנקרא בשפה הרחובית. אומר לו, כן? תקשיבו טוב, תראו איזה פחד, תראו מה זה בני אדם. אז הוא אומר לו, תגיד לי, אבל אני יודע שמהכיוון שבאתם עם הטנקים, היה שדות מוקשים שהנאצים ממש למעם שמו, זה היה כמויות שאפשר לפוצץ אותם חצי גלובוס. איך עברתם שם? אז הוא מחייך לו, אמר לו, בשביל מה יש חיילים? אמר לו, לא הבנתי. אמר לו, בשביל מה יש חיילים? חיילים נולדו להילחם. שלחנו את החיילים שילכו על שדות המוקשים, הם התפוצצו ותיארו לנו את הדרך ועברנו עם הטנקים. שמעתם מה זה חיי אדם? אתה כמו כלב. סליחה, לא כמו כלב. מי שיהרוג כלב יעצור אותו. אתה פחות מכלב. זה כל האנשים שרממות הרחמים בגרונם וחרב פיפיות בידם. אתה מאמין באנשים האלה? אתם מאמינים באנשים האלה? אתם מאמינים באנשים כאלה? אוי, הלב נקרע. אני אומר לכם את האמת. לחשוב מה עברנו בתקופה האחרונה עם הקורונה הזאת, במקום שאנשים ילמדו להתאחד ויבינו שהשם נותן לנו סתירות, מפוצץ אותנו. מפוצץ, מנער את העולם. כשהוא תופס את העולם, מנער את כולם. תתעוררו, ים דרובים, תתעוררו. אף אחד לא נע ולא זע. שריר בפרצוף לא זז. שוטרים מכים ללא רחם בגלל שזה חרדי. נכנסים לך לתוך חתונה, מכים, שוברים עצמות, הזיה! אבותיי, הרסו להם את החתונה, אנשים בוכים, חתונה, רגש! אלה אנשים שינשקו כלב וחתול, וילטפו איגואנה וישימו את הפה וכפר עלייך. והוא ישבור לאנשים פרצופים ביום החתונה שלהם. טאפ טיפת רגש! לא, אני לא בא להכליל, חלילה. אני מדבר על אותם פרעי אדם שעשו את הדברים. אני אומר עליהם, איך אתם לא... קיבלתם קצת שכל. תראו מה השם עושה בעולם. מה, הוא לא יכול לתפוס לך לנער אותך? מה? איפה הצדיקים האלה? אני אספר לכם סיפור, אתם רוצים לקלוט מה זה גדולי העולם? היה רבי שלום כמזוויל. היה גאון עצוב, היה אדמור גדול. שמו אותו בכלא, כמדומני בכלא הרוסי, שש שנים. אתם יודעים מה זה שש שנים? יום אחד מגיע, תשמעו, תשמעו מה זה גדולה של אנשים, תשמעו איזה עוצמות. מגיע הסוער, לא פחות ויותר ביום שבת. פותח את השער, אמר להם, אמר לו, כבוד הרב, רבי, רבינר, קום! יאללה, ביתה. הרב כאן, אמר, אוקיי, אתה לא יוצא, תחתום פה. אמר, מה? לחתום בשבת? מי שכותב בשבת שתי אותיות, חייב סקילה. אומר לו, אני שמרתי על דתי כל חיי ואני אחתום, מעדיף להינמק ולהירקב פה, לא אחתום לך בשבת. אמר לו, מה? שש שנים אתה פה, אתה לא רוצה לצאת, אני ארכיב אותך פה. אמר לו, תרכיב, למה מי אתה? הוא יכול להשאיר אותי או להוציא אותי, אתה לא. אני אראה לך מה זה, יוצא לו אברידי וריר ויוצא לו עשן מהאוזניים. אמר לו, תמות. טוב, בסדר, אני אסתדר איתך. הוא פונה ליהודי שלידו.
יהודי חולני, הוא אומר לו, יהודי, אתה רוצה כמוי להירכב פה? שאתה רוצה לצאת, לחתום. הוא אומר לו, אני מרב, אני לא חותם בשבת, מעדיף למות פה. אני רואה שאתם גברים, אה? אומר לו הרב, תקשיבו טוב, הרב פונה לסוהר, אומר לו, לא, הוא, תוציא אותו. אומר לו, אבל הוא לא חותם, אומר לו, אני אחתום בשבילו. וכלום. אתה לא רוצה לחתום על עצמך, הוא לא רוצה, אתה חותם בשבילו? אומר לו, כן. על עצמי אסור לי לחתום כי אני בריא, ואני יכול להישאר בכלא. הוא חולה, וחולה מותר לחלל עליו שבת. ואם הוא יישאר פה, הוא יכול למות. תן לי ואני אחתום. הוא כמעט מת. אומר, מה? עד כדי כך! צאו שתיכם, לא צריך לחתום, לכו הביתה. שחרר אותם. הגוי עמד ככה. רבותיי, אנשים חושבים שדתיים זה משוגעים. אבל כשאתה רואה את האידיאל ואת העוצמות, אתה אומר, בואי נע, מה זה? זה אמת! זה לא חרטה. רבותיי, אתם יודעים למה שונאים חרדים? כי חושבים שזה חרטה. מי שפעם אחת יעמוד מול האמת הענקית הזאת, מול העוצמות האלה של נפש של יהודי, שמוכן למות על התורה, הוא יעמוד נפעם. אבל לא גילו להם את זה אף פעם. מישהו יראה להם את זה בתקשורת? מה הם יודעים לעשות? חרצופים על גדולי ישראל או ארץ נהדרת? ארץ נהדרת קוראים לזה? לעשות צחוק מכל קדוש ויקר? תתביישו לכם. מה אתם יודעים לעשות? לעשות פירוד בעם? מה אתם יודעים לעשות בחיים שלכם? בושה וכלימה. הקדוש ברוך הוא מנהר את העולם לא סתם. אל תחשבו, לא סתם מנהר את העולם. אנשים עברו כל גבול. אנשים עברו כל גבול. אנשים, אני אומר לכם, אני עקבתי אחרי זה, איך שהתחיל הסיפור הזה שארץ נהדרת ברמות האלה, התחיל לעקור עולם. תתקנו אותי אם אני טועה. זה לא בדיחות. אנשים פה עוברים וחוצים גבולות ולא עושים חיים. אני לא בא להגיד זה בגלל זה, נטו. אנחנו החרדים על הפנים גם. גם אנחנו צריכים לתקן. אנשים לא שומרים קדושת בית הכנסת. אנשים לא שומרים לפה, מדברים לשון הרעה. אנשים מדברים בקדיש ובקדושה בחזרת השעת. הלו! חלילה, אין לי בא לקטרג, אני בא לעורר את עצמנו, בואו נתעשת. בואו נעצור ונגיד, בואו נגזלנו. תראה איזה אבות יש לנו, תראה לאן אתה שייך. תראה מי היה אבא שלך אברהם, הביטו אל אברהם אביכם. מי זה המודל שלך לחיקוי? זמרים? כוכבי פופקורן? ספר לי, מי זה הרבנים שלך? איזה כמה, אני יודע מה, איזה כמה שחקנים בטלוויזיה? מי? אנשים מלאים תככים ומזימות, מלאים תאוות, מלאים... תגיד לי, אתה רציני? תגיד לי מי ה... תגיד לי מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. מי המודל לחיקוי של הילד שלך? ספר לי. אתה הולך לגדל ילד, מה אתה אומר לו? תהיה כמו מי? תהיה כמו רבי עקיבא, תהיה כמו רבי עקיבא איגר, תהיה כמו רבי שמעון בר יוחאי, תהיה כמו בבא סאלי, תהיה בן איש חי. מה תגיד לו? תהיה שתה, תהיה שחקן, תהיה כמו דייגו ארמנדו מרדונה. מה הייתי? מה הייתי? מישהו פעם אמר לי, היה איזה שומר בבוטקה, אז הוא אומר לו, איך קוראים לך? אומר לו, דייגו ארמנדו, הוא אומר, לא משנה, שאחרון שיסגור את הדלת. דייגו ארמנדו, 18 שמות, כל אחד יותר ארוך מהשני, כמו הכללות של מצרים. אלא שאחרון שיסגור את הדלת. שמות. וכולם, דייגה! ואני יודע איך קראו להוא השני, היה איזה אחד גם כן מבקיע גולים בכל העולם. מסי, פסי, מה מסי, סמך מם, סמי, מה סמי, מסי, בלבולי מוח. ואנשים מעריצים אותם ברמות שמוכנים, סינס! פעם הגיע לפה לארץ, המייקל, הגרפסון הזה, לא, לא, הוא היה אחד אחר, קראו לו. אז אחר איזה, גם איזה מעבול אחד ששר שירים של גויים. רבותיי, הוא הגיע, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, הוא הגיע לגני התערוכה, לפארק הלאומי שם, לגני התערוכה, עשרות אלפים של בני נוער, בחורות חתכו ורידים. מה את חותכת על ורידים, נגיד, מטומטמת? את חותכת על ורידים, על הבורא יתברך אפילו לא חותכים ורידים. מה את חותכת על ורידים? שמה? מי הוא? מה שהם סמים כל היום. לא, הוא צדיק, הוא לא מה שהם סמים. מה פתאום? סמים זה קטן אצלו. הוא לוקח דברים הרבה יותר רציניים. סמים זה לילדים, מתחילים, סמים. נטף, שחלת, חלבנה, הוא עולה למעלה באצילות, מה הוא? הוא משחק, מה אנחנו משלים פרש, אנחנו לוקחים את החשוב, אנחנו, יש לו כסף. מה הם עושים כולם, שיקורים וזרוקים? כמעט אין זמר אחד נורמלי שיכול לשיר שהוא סחי. אני מכיר זמרים, לצערי אפילו חרדים, שקוראים לעצמם חרדים, עד כמה שהם חרדים, שהשם מרחם עליהם, שהשם מרחם עליהם, ואני לא רוצה לפרט. כי מה שהם סיפרו לי שהשם יעזור לנו, צמר
זה, תסלחו לי שאני אומר, זה פתח לכל העבירות. זה נשים, זה בלגנים, זה השם ירחם עלינו. זה גאווה, זה במה, זה כבוד. רבותיי, לפני הופעה אומרת שמה, אם אני לא דופק שתי כוסות, אני לא יכול לשיר. זה, אתה מדבר איתי על זמרים שעוד למדו בישיבות. תארו לעצמכם זמר גוי, שתי כוסות, שתי חביות. מה שתי כוסות? שתי כוסות לא מדגדג אותו אפילו. אתה רואה בקבוק ערק עומד. ממה אתה מתלהם? אתה רואה בן אדם כולו סמים נטף ושחנת עומד. ואתה גם רואה כאלה שרים. אתה יודע איפה העיניים שלו הלכו. הוא מטייל בעולמות העליונים, הוא בכלל לא פה. הוא נגיע לעצילות מזמן. הוא שר, אבל זה לא הוא. ואנשים מתלהבים, מה אתה מתלהב? אין בהם כלום. שאלו פעם את הרב אורי זוהר, תגיד, התהילה שהיית מקבל בהופעות שלך, הרי זה, השואו הזה, זה הרי אפשר להכיל את זה, האנדרנלין הזה שאתה שומע קהל שלהם, אומר, תגיד, זה לא עשה לך את זה? אני אגיד לכם את האמת, תקשיבו טוב, מילים. וזה מלא אנשי במה ואנשים שהיו זמרים והיו באמת בתהילה שלהם שחזרו בתשובה, הם אומרים ככה. באותו רגע זה עשה משהו. אבל כשהגענו הביתה הרגשנו אפסים, כלומניקים, אין לנו טעם בחיים, לא יודעים מה רוצים מעצמנו, חסרי כל, בא לך למות. צדיקים? כל הזמן הם מאושרים, כל הזמן הם מלאים. כל רגע לעסוק בתורה, לעסוק בתורה. לעסוק בתורה, ללמוד עוד איזה דין, עוד איזה הלכה, עוד איזה חידוש, עוד איזה... וואו, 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 איזה כיף, חיים! אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. תדעו לכם, אחים יקרים. אותו אחד שדבוק בשכינה, דבוק בתורה, דבוק בשבת, דבוק במצוות, מוכן למסור נפש על את נפשו בשביל השם יתברך. אין אצלו איזה משהו ש... כאילו, תשמע, עד כאן, תשמע, יש גבול. אין גבול. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצון טבעך. מוכנים למות בשבילך, כריבונו של עולם. מתנו, מתו ביהודים מיליונים על קידוש השם. נרצחו ונטבחו ונשרפו. לא בגלל שהם היו ילדים רעים, היו הכי טובים. תמיד היהודים היו נתינים הכי טובים בכל מקום שהם היו. הם היו הסוחרים הכי טובים והכי ישרים בכל מקום שהם היו. הם היו הכי חכמים, וזה לא סוד, כל העולם יודע. מישהו סיפר לי, מי זה היה? בשבת, חברה של הבת שלי הייתה אצלנו בשבת, אז אני שומע שהיא מספרת לבת שלי שאח שלה או אחותה, לא יודע, נסע עם בעלה, נסעו לסין, אז דיברו איתם שם, כמה סינים יודעים אנגלית, אומרים, אתם יהודים? אתם העם הכי חכם בעולם? אתם יהודים? וואו, תספרו לנו! כולם יודעים שרק אין עם חכם ונבון, מי עם חכם ונבון ככוי הגדול הזה? מי? זה עם ישראל, עם הספר. ותשאל את עצמך, למה באמת דווקא עם ישראל? אתם יודעים איך קוראים להם אלה? שכחתי המדינה הזאת שלומדים גמרא, איך קוראים להם? נו? קוריאה, קוריאה, קוריאנים. קוריאנים, לשון קוראים, הם התחילו לקרוא הקוריאנים. קוריאנים. הם לומדים גמרא. הם לומדים גמרא, והם רוצים לדעת, והם כבר יש להם גמרות שכתובים בקוריאנית. הם תרגמו את כל הגמרא והם יושבים ולומדים. ולמה הם עשו את זה? מראים אותם. ראיתי סרטון, משלחת, מגיעים לשיבת פונוביץ', ובאו ויושבים ודברים הרבנים ושואלים, תגיד, הם רואים איך הבחורים לומדים משתגעים. אתה רואה 1,200 בחורים, 1,500 בחורים יושבים. אני תגיד, מה זה? זה מפעל? מה מייצרים פה? מה עושים? אמרנו, לומדים תורה. הם מדברים עם הבחורים, מנהלים את המשיחה. אומרים, בואי נה, איזה חכמים. אנחנו גם רוצים ללמוד את החוכמה הנפלאה הזאת. למה? הם אמרו שעם ישראל, לקחנו בעולם את הפרסי נובל באחוזים יותר מכל העולם. באחוזים יותר מכל העולם, באחוזים גבוהים מאוד. וחקרו, נראו שעם ישראל הכי חכם. עכשיו בואו נשאל את עצמנו שאלה. הם חושבים הפוך. מה הם חושבים? שבגלל שאנחנו עומדים גמרא, יש לנו שכל. ואתם לא מבינים שזה בדיוק ההפך. אנחנו, גוי, נולד לעבוד. גוי, מסע חמורים בשורום. נולד לעבוד. תראו אותו עם תוריה,
הוא יכול לעבוד ולעבוד. קח יהודי, תן לו לעבוד. תן לו תוריה. שתי מכות. יש לך קולה? איזה קולה? עוד לא עשית שתי מכות, מה קולה? אחרי 10 דקות חפש אותו. בדפי זהב חפש אותו. אח שלי, לא בשבילי. יהודי אוהב לא לעבוד. למה? כי יהודי לא נולד לעבוד. יהודי נולד ללמוד תורה. בשביל זה השם נתן לו שכל שילמד את התורה הזאת. כהן נולד לעבוד, בשביל זה אין לו הרבה שכל. זה לא בגלל שאנחנו לומדים גמרא. קיבלנו הרבה שכל כדי לגמוד גמרא, זה כן. אז מה אתה עושה עם הזכר שלך? משחק דטריס. מה הוא עושה עם השכל שלו? טמגוצ'י! מחפש זה, איך קראו לזה אז, אתם זוכרים? מחפש פוקימונים ברחוב. זה מה שעושים. אנשים יושבים קודם, בוא נע, אנשים לא נורמליים, אני אומר לכם, שורפים את החיים שלהם על... אתה רואה אנשים? מה הולך לך בשכל? תגיד לי, כל יום אתה על המסך. שב תלמד תורה, תרים את החיים שלך. קח את הבן שלך, תלמד אותו. אתה רוצה גדל עבאמים? מה הולך? אנחנו עם חכם ונבון, לא בשביל לשחק בשטויות כמו הגויים. כל אחד מאיתנו ידע שכשאנחנו נפנים מי האבות שלנו ומי האימהות שלנו ונראה את הגובה שלהם, אנחנו נשאף להגיע לשם, ואנחנו נגיע. אבל ברגע שאנחנו לא נתייחס ונגיד, מה, אני בן אדם כמו כל בני האדם. אוקיי, כמו כל בני האדם זה כמו הגויים וכמו כולם, ופה הבנת את, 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 את הייחודיות שלך. יהודי, ייחודי, זה יהודי. אתה משהו מיוחד, אתה לא כמו כולם. בור עולם יהיה איתנו, מזכה אותנו באמת לימים טובים. שיגמר כבר כל הצרות האלה, כל הקורונה הזאת, שנחזור לבתי המדרשות ובתי הכנסיות בצורה מסודרת, שנשמור על קדושתם, שנשמור על המעמד של בית המדרש, של בית הכנסת. לא נדבר דברי חולין, לא בתפילה ולא מחוצנה. נלמד שבית כנסת זה מקום, איך כתוב שם אצל יעקב, הנה עוד מעט נגיע לפרשת ויצא, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. פה זה לא מקום לי. לשמור על הקדושה. וככה ודאי שהשם יראה אותנו מתקנים. בעזרת השם, מעבירים את רוע הגזירה. לוקחים את זה מפה, מעבירים לכל שונאי ישראל, מדבקים את זה בתוך המוח שלהם. שם, שיוכל אותם, בין ששונאים אותנו. אנחנו לא מתפעלים חלילה עליו גוי שימות. גויים שהם טובים, צריך להתפעל להם שיצליחו. גוי שמזיק לעם ישראל, שהשם ייקח אותו. תיסעי בריקת מסכן, שעמם לו. מי שמתנדב לעזור לו, ללכת, למלרח לו חברה, בעזרת השם, נשלח אותו לשם. ברור לה מזכה אותנו לשמוע בשורות טובות, שעות ונחמות, אמן כן ירצו רבים.